כפי שאתם מכירים, אנחנו מדברים על מיטל, מרכז ידע לטכנולוגיות למידה. אנחנו פועלים לאורך שנים רבות, אבל בשנה האחרונה באינטנסיביות גדולה, לסייע למוסדות בקידום של נושא טכנולוגיות למידה. כל 9 אוניברסיטאות חברות במיטל ו-25 מכללות. אנחנו נשמח להרחיב את זה, גם בעזרתכם וגם בעזרת אחרים, ואתם רואים פה את הרשימה של השותפים, הרשימה הזאת מתעדכנת כל הזמן, אז אתם מוזמנים גם למי שמעניין אותו ולא חבר במיטל, כמובן ליצור איתנו קשר בעניין הזה. הפעילויות המרכזיות שלנו, שמיטל עוסקת בהן, זה נושא של קהילה, קהילה מאוד גדולה רחבה שאנחנו פעילים מולה, איתה, בשיתוף עם הקהילה של טכנולוגיות הלמידה במוסדות, קידום ההוראה במקרים מסוימים ובקבוצות אחרות, והקהילה הזאת גדלה וגדלה כל הזמן, ואנחנו שמחים גם להרחיב אותה, כמו שאתם רואים בימי עיון מהסוג הזה. נושא של פיתוח והדרכה, סדרה של סדנאות, ימי עיון, מפגשים, שולחנות עגולים, כדי לחשוב ביחד ולקדם את הנושא הזה, גם במוסדות וגם מול קידום, גם מול טכנולוגיות הלמידה, אבל גם מול מרצים, אנחנו עושים את זה יותר ויותר. וכמובן של טכנולוגיות למידה, כלים וטכנולוגיות שיכולים לסייע לכם. יש עוד 3 פעילויות משניות, מבחינתנו מרכז מחקר שמיטל מפעילה, תשתיות טכנולוגיות שנמצאות פה אצלנו, ופרויקטים בינלאומיים שאנחנו שותפים להם. כרגע זה מדובר על 7 פרויקטים, ואנחנו מחכים לקולות קוראים הבאים, בעזרת, בשיתוף המוסדות, אנחנו נשמח גם להגיש פרויקטים ביחד. כמו שאמרתי, עשינו את זה לא מעט בשנים הקודמות, אנחנו כרגע מחכים לקולות קוראים הבאים, ולמי שיש רעיונות ויוזמות מוזמן לפנות אלינו. קצת על רשימת הקהילה שלנו, קהילת מיטל, קבוצות עבודה, 3 קבוצות מרכזיות, שאני חושב שאתם מכירים אותן, סביבות למידה, טכנולוגיות חדשות, שמפעם לפעם אנחנו גם שולחים לכם עדכונים בנושאים האלו, וידאו והפקת קורסים, אלה הקבוצות המרכזיות הוותיקות שלנו, ויש סט של, או רשימה של צוותים מובילים, מחקר ומידע שמאוד פעיל וכרגע עובד על ספר שעוסק בטכנולוגיות למידה, קבוצה שעוסקת בטכנופדגוגיה, זכויות יוצרים, וזו הזדמנות לומר שבשבוע הבא יש לנו מפגש שעוסק בזכויות יוצרים, בשיתוף השכלה נגישה, והמפגש הזה ידבר, או לפחות ינסה לגבש ביחד את העקרונות ולגבש איזשהו מתווה הגיוני שנוכל להשתמש בתכנים בלמידה המקוונת. אתם מוזמנים להשתתף במפגש הזה. כמו שאמרתי, זה מפגש משותף למשפטנים, צוות של השכלה נגישה שבא לקדם את הנושא הזה, וצוות של טכנולוגיות למידה. אז המפגש הזה הוא מאוד חשוב, ואני מאמין שלאחר מכן ייצאו איזשהם עקרונות או מתווים שיכולים לסייע למוסדות בשימוש בתכנים בפורמטים מקוונים. Learning Analytics, גם פה יש לא מעט חידושים ונושאים שאני מיטל עוסקת בהם, אני לא אכנס לפרטים. שבוע שעבר היה מפגש, אנחנו כרגע נמצאים עם איזשהו קשר עם איזושהי חברה בארצות הברית, שהיא יודעת לתת איזשהם כלים לשליפת דוחות ונתונים מהמערכות הלמידה, אז גם זה חלק מהפעילות שלנו, נעדכן בהמשך. זאת רשימת מפגשים שהייתה בשנה האחרונה, יש אינטנסיביות מאוד גדולה של מפגשים, אתם רואים את זה, אתם שותפים לחלק גדול מזה, וזה דברים שגדלים. אם יש לכם רעיונות, יש צרכים, אתם מוזמנים לפנות אלינו. אני רוצה כן לחדד כאן בשתי מילים את נושא של סל הטכנולוגיות של מיטל. מיטל מוציאה סל ומעדכנת אותו כל שנה. אתם עומדים לפני פתיחת הסמסטר, סמסטר ב', ואתם מוזמנים להשתמש או להסתכל בסל הזה, במה שהסל הזה מציע, ולהשתמש בטכנולוגיות האלו. כמובן שזה בהסכמי קונסורציום, יש טכנולוגיות שהן מרכזיות ותשתיתיות, אבל יש גם טכנולוגיות שהן פשוטות ליישום עבור מרצים, עבור צוותים במוסדות, חלק בפיתוח תוכן וחלק להגברת אינטראקציה וכולי. יש פה מגוון מאוד רחב של טכנולוגיות, ואתם רואים פה את החלוקה לתחומים, כל אלה הטכנולוגיות שנמצאות כרגע בסל של מיטל, וכרגע, רגע לפני תחילת הסמסטר, אני חושב שחלק כבר התחילו אותו, אבל רגע לפני תחילת הסמסטר אתם מוזמנים לעיין בסל הזה ולהשתמש בכלים האלו. זה בגדול הפעילות של מיטל, אני עוצר את השיתוף ואני חוזר ליום עיון שלנו.